תענה בשם רבי אלעזר, הסייף והספר ניתנו מכורחים מן השמיים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם שמרתם מה שכתוב בספר הזה, בספר התורה, הרי אתם ניצולים מן הסייף. שום חרב, שום כלי משחית לא יוכל נגדכם. ואם לאו, אם אתם לא שומרים מה שכתוב בספר, הסוף שהוא הורג אתכם. הסייף יהרוג אתכם. אתם שומעים? מפורש. הספר והסייף ירדו ביחד. אי ספרה לא סייפה. אי סייפה לא ספרה. תשאלו ב-GPT. תשאלו אותו. אי ספרה לא סייפה, הוא יסביר לכם. אם אתה אוחז בתורה, אתה לא הולך לצבא. אם אתה הולך לצבא, אתה לא אוחז בתורה. זה או. צריכים אנשים שילמדו תורה, והם מגינים על הלוחמים, לא הפוך. אל תאמינו לי, תשאלו את ה-GPT.